היום ומחר צריך להתעסק בתורתו של אדמו"ר האמצעי. אז מכיוון שזה לא פשוט ללמוד דבר שהוא קצת קצר, אני בחרתי במאמר רגיל בספר המאמרים קונטרסים שלו. הקונטרסים שלו זה לא כמו הקונטרסים של היעץ, נכון? שזה דברים קלים על עבודת השם, כמה מפתחות בעבודת השם. הוא שמע, הקונטרסים שלו זה ממש קונטרס, זאת אומרת זה 20 דפים כמובן. והוא אני בחרתי במאמר ידוע שמדבר על חבלי משיח, מאמר של חבלי משיח שמבוסס על התורה של אבא שלו, אדמו"ר הזקן, והוא מסביר למה יש צורך בחבלי משיח, נכון? למה יש צורך? אז הוא... ולמה המדרש, נכון? המדרש והזוהר, למה הם משווים את הגלות לעיבור ואת הגאולה ללידה. והתהליך שמביא לגלות, לגאולה, הוא בדיוק קורא לזה, כיוון שהוא משווה את זה לעיבור ולידה, הוא מביא את זה חבלי משיח, מסביר את זה מה זה חבלי משיח. והוא מסביר, יש הבדל גדול. רואים אישה מעוברת, שהאישה מעוברת היא סובלת, הרבה פעמים האישה סובלת מהעיבור שלה. ברגע, אפילו אישה שבהתחלת הלידה שלה, בהתחלת העיבור שלה, לפני, נכון, בהתחלת התשעה חודשים, תשעה חודשים של העיבור, היא סובלת, יש לה הקאות ולא מרגישה טוב, סובלת, יש אפילו נשים שהן יכולות לשכב תשעה חודשים, זה כבר ידוע. אז הוא אומר, יש הבדל בין חבלי הלידה, נכון? וחבלי העובר. זאת אומרת, אישה יכולה להיות מעוברת ולסבול, וזה שונה מהחבלי הלידה, הצירים שיש לפני הלידה. הוא אומר ששני סבלים שונים. הוא אומר, זה בדיוק בגלות יש, יכול להיות צרות הגלות. זה בדיוק כמו האישה שהיא בהתחלת ההיריון שלה, היא סובלת, יש לה סבל של צער העיבור, זה יכול להיות להתמשך חודשים. אבל הוא אומר, אבל יש הבדל עם חבלי הלידה. אז בגלל זה הוא אומר, כל הסבל שהיה לנו בגלות, נכון? זה לא בזה שזה סבל שזה נקרא חבלי הלידה. הוא אומר, חבלי הלידה זה רק עכשיו. ככה אומר, רק עכשיו, זאת אומרת 200 שנה. חבלי הלידה של 200 שנה. הוא אומר, מה מאפיין, מה ההבדל בין הצרות, בין הצער של העיבור, ובין הצרות של לפני הלידה, חבלי הלידה, כמה דקות, כמה שעות או כמה שניות לפני הלידה, מה ההבדל? מה מאפיין את ההבדל? שאומר שהסבל והצרות של הגלות, נכון? היו קשורים לעבירות, כמובן. זה בדיוק מה שקורה בפרשת וישלח, נכון? ברגע שאתה גנבת את הברכות מעשיו, הוא גנב, הוא לקח ממנו את הברכות, זה לא היה מוצדק,
אז יש קטרוג, קטרוג על עם ישראל, וכל פעם שהוא לא מתנהג יפה, בא עשיו ואומר, או, מה קורה לך? אתה גנבת ממני את הברכות, למה? כדי להתנהג יותר רע ממני? נכון? זה בדיוק מה שקורה, ברגע שעם ישראל מתנהג כמו עשיו, אז בא עשיו ואומר, נו, אתה גנבת את הברכות. אז אומר, כל הצרות של הגלות באות מזה שעם ישראל לא מתנהג לפי הברכות, אלא לפי עשיו. זה צרות רגילות של כל הגלות. אבל זה לא הופך אותם לחבלי משיח. זה בדיוק כמו הצרות של תשע חודשים של העיבור. הוא אומר, מה מאפיין את החבלי משיח? מה יהיה בחבלי משיח שלא, שאין בשום דבר אחר? הוא אומר, למה יש חבלי לידה? מה זה חבלי לידה? הוא אומר, חבלי לידה זה המאמץ, כל התשעה חודשים, העובר, נכון, נמצא כמו קוסמונות. כמו קוסמונות בלוויין שלו, הוא יושב, נכון? הפוך. הוא יושב רגיל, נכון? אבל הוא סתם מתכמת בפנים, נכון? כלפי האימה, הוא ככה כמו שטובלים במקווה, נכון? כמו שטובלים במקווה, אני נכנס במקווה, נכון? ואתה נראה, אתה יושב כמו קוסמונות, נכון? בדיוק, כמו שהיה בעצם, הקוסמונות לא שוכבים או לא יושבים רגיל, אלא יושבים ככה בפנים, לא יודע, זה אולי בגלל העיכול, למה קבעו את זה הרוסים והאמריקאים, לא משנה, זה בדיוק כמו בן אדם שטובל במקווה. זה ככה תשע חודשים. אם ישבו כמו עיבור. מה שאני אומר לך, תודה רבה. אבל ברגע שהילד, העובר, הופך להיות ילד, הוא צריך לצאת, הוא מתאפר. הוא מתאפר, נכון? כדי שהראש שלו יהיה למטה, כלפי הרחם, כדי שיצא דרך הראש ולא דרך הרגליים, נכון? ועושים את הכל, אקוגרפיה וכל מיני, אולטרסון. נכון, אולטרסון, עושים את הכל כדי לגלות שהוא ברוך השם מתהפך, ואם הוא מתהפך, סימן שהוא קרוב לצאת. וזה אומר, מתי תדע שיש חבלי משיח? הוא אומר, כשאתה תראה הכל הפוך. זאת אומרת, כשהדברים הפוכים, זה סימן, והצרות של העולם הפוך, זה מראה על חבלי משיח, ולא צרות אחרות. שאם אתה רואה שהרע מתגבר עד כדי כך, על הטוב, נכון? והרע הוא מנצח, והטוב הוא בנסיגה, כל דבר הפוך, וזה מרגיז, וזה מקומם, הוא אומר, זה חבלי משיח, מה שאין כן דברים אחרים, נכון? באינקוויזיציה למשל. באינקוויזיציה, אף אחד לא אמר, כל המקובלים, כל הרבנים, כל הגדולי ישראל שפיחשו מה זה האינקוויזיציה, לא אמרו, זה חבלי משיח. למה? ששמע זה דווקא מלחמת עשיו יעקב. אבל לא אמרו לרמב"ן או לאברבנאל או לרבנים שהיו בספרד שם, לא אמרו, אתם זבל, אתם לא יודעים כלום. ידעו שהם חכמים גדולים. אמרו, אתם חכמים גדולים, אלא מה, אז אתם לא רוצים לקבל את הלא זכות. נכון? זאת אומרת, כיבדו אותם בתור רבנים גדולים, אלא אתם אפיקורסים, אתם לא רוצים לקבל את הנצרות. אבל בשואה אמרו, היהודים, היידן, זה
זה זבל, זה לא כלום, התורה שלכם זה כלום. זאת אומרת, פה אתה רואה חבל משיער, ושמה אתה לא רואה חבל משיער. עולם הפוך. שתרבות, נכון, של התורה, היא הייתה בזמן השואה, תרבות נחותה לגבי התרבות הגרמנית, נכון? ואתה רואה את העולם ההפוך, למשל שבלילה בדולח, שזה היה אתמול היום הולדת של ההזכרה של יום לילה בדולח, מה קרה? כשהגרמנים שברו את כל החלונות, כל הבתי כנסת, שברו את הזכוכיות של הבתי כנסת שהיו, אחר כך חברות הביטוח של גרמניה כפו על היהודים לשלם את הנזקים, נכון? אמרו לכם, אוקיי, זה נכון, אתם לא עשיתם את זה, אבל אתם צריכים לשלם, מכיוון שזה לכלך את כל הרחובות של גרמניה ואוסטריה, אז אתם צריכים לשלם על זה שלוכלך, נכון? לכלכו את הרחובות. אז לא זו בלבד ששברו את הבתי כנסת, אלא שילמו על זה, נכון? חברות הביטוח נתנו לשלם ליהודים. זאת אומרת, אתה רואה עולם הפוך. אתה עושה רע, ואתה גם כן מבקש פיצויים על זה שעשית רע. זאת אומרת, ועד בו האמצעים מדגיש את זה, אומר, איך אתה תזהה שזה חבלי משיח כשאתה רואה אותה עולם הפוך. זאת אומרת, זה נקודה מאוד מעניינת, מאוד, מאוד חשובה. אבל זה תוצאה ממה, לא הבנתי. שאתה... העיבור זה מהעבולות שלנו. כדי שהוולד יהיה ילד... אז זה כמו שזה מלמעלה, זה לא תוצאה ממה שהוא... לא, זה לא גזירה. כשם שאתה צריך להפוך את הוולד, שיהיה הפוך כדי לצאת, אתה צריך עולם הפוך כדי ליצור מציאות חדשה. המציאות חדשה שתבוא אחרי המשיח היא דווקא כדי שהיא מציאות חדשה. זה לא המשך, זה ניתוק. אתה מנתק את העולם מהמציאות הקודמת, ואחרי זה אתה יכול לקבל מציאות חדשה. בגלל זה אתה חייב להיות בדיוק כמו הלידה. העובר, למה הקדוש ברוך הוא לא עשה ככה? שהעובר יהיה כבר הפוך ויצא הפוך? לא, זה יש תהליך שקודם כל הוא בסדר, הוא כמו בן אדם, כמו בן אדם בגוף של הבטן של אמא, ואחר כך שהופך להיות עוד מעט בן אדם, צריך להפוך את עצמו. זאת אומרת שיש מצב גלותי שעיבור רגיל, ואחר כך אתה הופך אותו כדי... למה אתה הופך אותו? שברגע שהוא יוצא לאוויר העולם, נכון? הוא לא נושם על ידי הטבור, הוא נושם על ידי האף, הוא לא אוכל על ידי הטבור, הוא לא אוכל על ידי הפה, הוא לא... הוא רואה עם העיניים, הוא שומע עם האוזניים, זה התהליך. זאת אומרת, הכל... מתגלה אחרי הלידה, וכדי שזה יתגלה צריך דווקא להיות מקולקל לגמרי, ואז אל תתפלא, הוא אומר אל תתפלא שאתה רואה כל הדברים הפוכים, נכון? שהרע מתגבר לגבי הטוב, שיותר יותר אתה רואה הרע מתגבר והטוב מזוזל, סימן שזה חבל משיח, ואתה צריך להבין שזה כך, חייב להיות ככה, זה לא ייתכן אחרת. אפילו אם זה מרגיז וזה מקומם, חייב לעבור את המסלול הזה. זה המאמר, זה מביא את זה, זה בדיוק כמו, לא רוצה להרחיב על זה, שמה, שהוא מסביר את זה לפי הספירות, לפי ההיסטוריה, וזה מאמר קונטרסים. קונטרסים של האדמו"ר האמצעי. יש שם קונטרס ההשתתחות, הרבה קונטרסים מוכרים. אחד מהם זה חבל משיח, וזה, כמובן זה לא קל, אבל זה אפשרי. ומזה זה פותר לך את האופקים. אתה מבין שבעצם, נכון?
חבלי משיח זה סיפור הכרחי כדי לקבל הוויה חדשה שהיא עם ישראל בגאולה. שהגאולה היא לא, הגאולה זה לא כמו הגאולה של הגלויות האחרות. בגלויות האחרות נשאר אותו עם ישראל, נכון? אותו עם ישראל עם אותם בעיות, עם אותם דברים, ובכלל ההבדל היה מינורי. ההבדל היה שלא היו על לחצם, היו על לחצם. היה להם שיבוד, לא היה להם שיבוד. זה היה משהו פחות או יותר. נכון? אבל כמו בגלות מצרים, בגלות מצרים לא היה להם תורה, פתאום הופכים להיות נביאים, מקבלים את התורה. זה שני מיני אנשים שונים. אבל במתי, פרס, יוון, אתה לא רואה את ההבדל אחרי הגלות ואחרי הגאולה. בחנוכה, נכון? אוקיי, ניצחו את היוונים, ניצחו את היוונים, חילקו את המזבח, חידשו את המקדש, אבל זה אותו עם, אותו עם, פחות בעיות, עם פחות בעיות, אבל זה אותו עם, זה אותו סיפור. הוא אומר, זה לא בכלל, זה יהיה עם אחר, זה יהיה עם אחר, זה יהיה, כל יהודי יהיה בן אדם שונה לגמרי אחרי הגאולה. ומכיוון שהוא יהיה עולם שונה, אז לא ייתכן שזה יהיה המשך. לא ייתכן שזה יהיה המשך. חייב להיות ניתוק מוחלט כדי להביא הוויה חדשה. יהי רצון שאחרי 200 שנה שהוא כתב את זה, אבל 200 שנה... 186 שנים. 200 שנה זה לא... זה סדרה גדולה של חבלי משיח. ואנחנו סבלנו, נכון? וראינו וחווינו את חבלי משיח מכל הצדדים, מצד האבסור, מצד הצרות, מצד הרע שהופך להיות חטוב, והחושך שאומר שהוא נאור. הכל ראינו. יהי רצון שאנחנו תוך הגאולה, גאות כסלו, אנחנו בעזרת השם נראה הגאולה האמיתית והשלימה לזה משך שתקנו.